קילומבו. מיוזיק, טכנולוגי, פאן. היי, כאן אייל גלדר מקילומבו COIL. בסרטון הקרוב נעשה סקירה על ספארקל של ארטוריה. ספארקל היא מכונת תופים היברידית כזאת שמשלבת יחידת חומרה ויחידת תוכנה. בסרטון הקרוב אנחנו ננסה להדגים לכם את המיידיות והכיפיות בשילוב של יחידת החומרה יחד עם התוכנה של ספארקל. נציין כבר בנקודה הזו שיחידת החומרה היא לא עצמאית, היא יכולה לשמש אתכם גם כמידי קונטרולר לכל תוכנה, אבל אתם יכולים לעשות שימוש במערכת ספארקל ולארח אותה גם בתוך הדו שלכם, כמו אייבלטון למשל. הדבר שהכי מצא חן בעיניי כשראיתי את ספארקל בפעם הראשונה היה המיידיות שלה, הדרך הקלה כל כך לייצר איתה ביטים ומוזיקה. בואו ונראה, נעשה הדגמה ועל הדרך גם נסביר חלק מהכפתורים והפונקציות, ובצורה הזו יהיה לכם קל יותר להבין מה עושה כל דבר. אז התוכנה של ספארקל מכילה בעצם בנק עצום של צלילים, דגימות תופים ושימוש באנלוג מודלינג כדי לדמות תופים, כלומר חלק גדול מהתופים שאתם תשמעו הם מסונטזים ולא מגיעים על ידי דגימה, זה תלוי בקיט שאתם תבחרו ואנחנו נוכל לראות גם וגם, וכמובן שהוא מכיל סיקוונסר מובנה והסיקוונסר הזה בעצם מאפשר לי כתיבה של תפקידים באמצעות ספארקל. שוב, מה שאני מראה לכם כרגע הוא באופן עצמאי, ללא שימוש בתוכנה נוספת, וכמו שאמרתי אפשר לשלב את זה לשימוש בתוכנת הדו שלכם. אז נלחץ על פליי, ומה שאני רואה כרגע בעצם את הסיקוונסר שלנו רץ. אנחנו יכולים לראות 8 פדים בחלק התחתון שמאפשרים לי בעצם טריגרינג של הסאונדים. יש לנו פה 2 קיקים, קלאפ, תופים שונים ומצילות וכן הלאה. ובואו ונתחיל לכתוב, בעצם ניקח את הקיק הזה ונמקם אותו ב4 רבעים, נלחץ על סלקט ונבחר בקיק הזה, וכרגע בעצם הסיקוונסר מתייחס לקיק הזה, נשים אותו במצב של 4 on the floor, נבחר בקלאפ הזה ונמקם את הקלאפ במצב הכי בנאלי. בואו נבחר כרגע את המצילות האלה. עכשיו את המצילות האלה אני כמובן יכול לכתוב גם בצורה שראינו עד עכשיו, אני יכול גם להקליט אותן בלייב, ואני יכול גם לעשות שימוש ב-XY pad, וזה הזמן להציג את ה-XY pad שנמצא כאן באמצע, ומאפשר לי שליטה על פרמטרים שונים באמצעות נגיעה על המשטח הזה. במקרה הזה מה שאני רוצה בעצם לעשות זה רול של אותן מצילות. בואו נבחר במצילה, לחצתי על רולר, אתם יכולים לראות בעצם על מסך המחשב בתוכנה עצמה את הערכים עצמם, ואני יכול לשנות אותם כמו שאתם יכולים לראות עם האצבע, ואנחנו נבחר ב-16 רגילות, וברגע שאני אלחץ על הפד הזה, הפדים האלה רגישי מגע דרך אגב, כלומר אם אני אלחץ חלש אנחנו נוכל לייצר דינמיקה באמצעות עוצמת הלחיצה, ונלחץ על רקורד. וקיבלתי כבר תפקיד, בואו נוסיף עוד תפקיד אחד, עוד כלי אחד לתוך ה-Rhythm Section הזה. אני עובר בעצם לדף הבא של שמיניית הפדים האלה, לחיצה על הכפתור הזה, ובואו נשמע מה יש לנו בתאים האלה. יש פה סוג של בס, עוד בס, נוצא ממצב רול, יש לנו פה איזה אקורד, אולי נשתמש באקורד הזה. ואותו דווקא נקליט בלייב. משהו כזה. וכדי שיהיה מעניין יותר, נבחר במצב אינסטרומנט, ונשחק קצת עם הפילטר של אותו סאונד. נחיצה על סלקט, נבחר בסאונד הזה. שימו לב שיש לנו גם 3 כפתורים כאן, ובכלל כל מה שקורה בקונטרולר הזה משתקף, אתם מקבלים בעצם מירורינג שלא בצורת התוכנה, כך שמאוד מאוד קל להתמצא ולמצוא את עצמכם בין מה שקורה כאן לבין מה שקורה על המסך. אנחנו יכולים לראות בעצם את הכפתורים האלה שמאפשרים לי שינויי פרמטרים, במקרה הזה הוא מוגדר ואתם יכולים לראות את זה בתוכנה על הפילטר עצמו, כלומר קאט אוף למשל. רזוננס. ואם אתם רוצים לבחור בערכים שונים, אין בעיה, אתם יכולים לגשת עם העכבר, ללחוץ על קליק ולבחור במה שאתם רוצים, אם זה שליחה לאפקט, פנינג, ווליום, או שימושים שונים, כמו גובה צליל למשל.
אז הבנו את הרעיון וראיתם את המיידיות של יצירת ביטים באמצעות ספארקל. בואו ונעיף מבט עכשיו אל התוכנה עצמה ונראה שהיא הרבה יותר עמוקה ממה שהיא נראית בחלק הראשון. אז כמו שאמרנו, הדף הראשי הוא הדף שבעצם משקף את יחידת החומרה. הדף שאחריו מראה לנו בעצם את הסיקוונסר, כלומר כל מה שתבצעו ביחידת החומרה תוכלו לראות ולערוך גם ביחידת התוכנה כמובן, ולהפך, כלומר אם אני אוסיף לכאן תפקיד מסוים אנחנו נוכל גם לראות אותו וגם לשמוע אותו כמובן בפרויקט שלנו. בואו ניתן פליי. ואם נעבור לדף הבא, אנחנו נוכל למצוא את דף הסונג, הדף שמאפשר לנו בעצם לשרשר פאטרנים שונים כדי ליצור קטע שלם. דף נוסף הוא דף הסטודיו שמאפשר לי בעצם טיפול בכל אחד מהכלים באופן נפרד. אני יכול להכניס לכאן אפקטים שונים בצורה של אינסרט ולעשות שינויים ולעצב את הצליל בעצם של כל אחד מהתאים שנמצא בתוך אותו קיט. אז זה מצב סטודיו. מצב מודולר שמאפשר לכם ממש ממש לבנות מרכיבים שונים. אתם יכולים לראות כאן אוסילה, פילטר, אנבלופ, LFO, מיני מיקסר וכן הלאה וכן הלאה. תוכלו ממש לבנות זה למשתמשים המתקדמים שביניכם. ויחידת המיקסר, המיקסר הזה מאוד מאוד אינטואיטיבי, מאוד מאוד פשוט להבנה, ועם זאת מאפשר לכם את כל מה שאתם צריכים, שתי שליחות אוקסילרי, סולו ומיוט, ואפשרות גם אוטומציה כמובן על העוצמה של הפיידרים, כולל שימוש באפקטים שאתם יכולים לראות, אתם יכולים לטעון אותם בחלק העליון. החלק האחרון, הרלוונטי האחרון, הוא בעצם הלייברר. אנחנו יכולים בעצם לטעון מהחלק הזה, אם זה באמצעות המחשב או באמצעות החומרה עצמה. אני יכול לגשת באמצעות החומרה למצב אינסטרומנט ולטעון כל כלי ספציפי לכל אחד מהתאים האלה, או לטעון קיט שלם, והקיטים האלה מאופיינים בדרך כלל. אם תרצו לחתוך ולסנן לפי סגנון תוכלו לעשות זה, לחיצה על סלקט, ואתם יכולים לראות שאני עובר בין מצב סטייל, ואני יכול לעבור בין בנקים שונים, או פשוט לחזור לכאן. אתם תמצאו כאן מכונות טופים קלאסיות, אתם תראו כאן את DR808 ו-DR707 ו-909 ועוד רבים וטובים, לינדרם למשל, הרבה דברים שהם מאוד מאוד קלאסיים, לצד דברים שהם מאוד מאוד מעניינים ועדכניים יותר. כשחשוב גם לציין שתוכלו לטעון לכאן דגימות משלכם ולעשות שימוש בחומרי גלם שלכם. לפני סיום רק נציין שוב שאתם יכולים לארח את כל תוכנת ספארק, תוכנת ספארק 2, יחד עם החיבור לספארקל ליחידת החומרה. תוכלו לחבר את זה וירטואלית כמובן לתוך תוכנת הדו שלכם, לתוך אייבלטון, לתוך קיובייס למשל, ובעצם תוכלו גם להוציא כל אחד מהערוצים כאן באופן נפרד, כמובן שזה תלוי גם בהגדרות בתוכנת הדו שלכם, אבל תוכלו לעשות שימוש בכל הדברים הטובים האלה והנוחים האלה גם בתוך התוכנה שלכם. אז זה היה המבט הראשון שלנו על ספארקל של ארטוריה, מכונת טופים היברידית מאוד מאוד פשוטה להבנה, מאוד מאוד קלה, מאוד כיפית, ומאפשרת לנו יצירת ביטים בצורה מאוד מאוד פשוטה. ספארקל של ארטוריה, עכשיו בקילומבו. קילומבו, COIL.